גל גדות היא הכוכבת מספר אחת באמריקה. ככה קובע המגזין הוליווד ריפורטר. המגזין עורך מדי שבוע טבלה, בה הוא מדרג את הכוכבים הכי חמים בהוליווד לפי הפופולריות שלהם ברשת. גל בילתה את השבועיים האחרונים במקום הרביעי, והשבוע הצליחה לטפס לפסגה, תוך כדי שהיא מורידה משם את השחקנית ההודית פריאנקה צ'ופרה. המגזין מדווח שהשיחה על גל ברשת קפצה השבוע ב-220% משבוע שעבר. I've been waiting for this moment for so long. ואם זה לא מספיק, אז הנה ההוכחה האולטימטיבית לכך שגל עשתה את זה בגדול בהוליווד. מדורי הרכילות מתחילים לדווח על כל מיני שמועות שקשורות אליה. והשמועה הנוכחית? גל כבר מתכוננת לילד מספר 3. No, I had enough. 3 חודשים בלבד אחרי שנולדה ביתם השנייה מאיה, גל ובעלה ירון כבר מתכננים את הבא בתור ומקווים שהפעם זה יהיה בן. ככה מדווח מקורב אלמוני לזוג. אותו מקורב מדווח גם שלמרות הרצון שלהם לילד נוסף, מה שעומד בדרכם הוא לוח הזמנים של גל. I'm just really busy. תהיה לה בעיה לשלב בלוז שלה הריון נוסף יחד עם צילומי הסרטים הבאים שלה. ועוד קצת גל לסיום. בסוף השבוע, החבר הטוב שלה מימי המהיר והעצבני, וין דיזל, העלה תמונה נוטפת מתיקות שלו ושל גל עם הבנות שלהם, וכתב, כשאנחנו לא משחקים גיבורי על. הרבה אהבה.